הרחוב הזה נעשה מדרחוב כי סגרו אותו לרגל חגיגות חברת הגז, הפטרול גז או הרז גז או איך שלא קוראים את זה. החגיגות בכיוון הפוך ועכשיו אני אסתובב וכולם הולכים לחגיגות חוץ מאשר אנחנו, אבל זה בסדר, נהיה בסופו של דבר לילה עוד צעיר. Лишь ты помнила меня, там проснулась, за мной ходила.
Russian White Army.